כל מכיריו. דברים לזכרו, אני מתכבד להזמין את הרב יסר ראש. מחויך ומאושר, הופכת את האבדה לכואבת יותר. הכעס והתסכול והעצב. אני מבטיחה לנסות להמשיך לחיות. תומר שלי, האהבה הכי גדולה שלי. לא תאונה לך רע ונגע לא יקרב את באוהליך, כי מלאכיו יצב אלך לשמורך בכל דרכיך. על יפיים יישאון לך פן תיגוב את האבן רגליך. על שחר רפת את צלבוך רימות ורתנים. Thank you.